שלום לכם, ערב טוב. אני שמחה שהצטרפתם אליי לשעה של אקטואליה קצת אחרת. בעוד שעה תחל הפגנת הימין בגן העצמאות בירושלים כנגד תוכנית טראמפ. דניאלה וייס, מראשות גוש אמונים וממארגנות ההפגנה, תהיה איתנו כאן באולפן מיד, רגע לפני שהיא נוסעת לנאום שם. נדבר גם על חוק ההסדרה, על מה ועל מי הוא משפיע, והאם לימין יש תוכנית מגירה משפטית נוספת. הקורונה ממשיכה להתפשט, עוד ועוד בתי ספר, ישיבות, גני ילדים נסגרים. אנחנו נשמע ממשרד הבריאות עדכונים ומה הם מתכוונים לעשות קדימה, הצעדים האכיפתיים. וגם אתמול התקיים אירוע מרגש וחשוב בבית הנשיא, הוקמה שם ועדה מיוחדת בין משרדית לשיפור ההתמודדות של כוחות האכיפה במפגש עם אנשים עם מוגבלות. אנחנו נדבר גם על זה. אבל פותחים ראשית בנושא הריבונות, הנושא שככה מטריד את הימין וגם חוצה אותו. וראשית נאמר שלום להלל ביטון רוזן כתבנו, שנמצא עם ישראל גנץ, ראש מועצת בנימין. שלום הלל. צהריים טובים, שרה. כן, אנחנו נמצאים כאן בבניין מטה המועצה האזורית בנימין, על רקע הנופים הכל כך יפים של ארצנו היפה והקטנה. ואיתי כבר נמצא כאן יושב ראש המועצה, מר ישראל גנץ. ישראל, צהריים טובים, מה שלומך? צהריים טובים, שלום. אז אתמול התבשרנו בנושא כאוב, בג"ץ מבטל את חוק ההסדרה. נושא כאוב, אבל למען האמת לא מפתיע. בואו רק נגיד מה זה חוק ההסדרה. ביהודה ושומרון אלפי יחידות דיור שנבנו על קרקעות לא מוסדרות. דרך אגב, ביישוב אלי, משרד השיכון בנה מאות יחידות דיור, מכר אותם לאנשים, והתבר שהם על קרקע שהיא קרקע פרטית. המציאות הזאת היא שבה תושב לא יכול לקבל יותר בנייה, הוא בא אליי, אומר אני רוצה יותר בנייה ואני לא יכול לתת לו. בא חוק ההסדרה להסדיר את זה, ובגץ פסל את החוק שבעצם עושה צדק עם אלפי יחידות דיור בבנימין, אלפי משפחות. מה ההשלכות של הביטול חוק הזה? יש איזשהו חשש שאולי בניינים ומבנים יהרסו כאן במועצה? קודם כל, הוא הותיר אלפי יחידות דיור לא חוקיות, אנשים לא יכולים לקבל היתר, אנשים שקנו ממדינת ישראל בתים ורוצים להרחיב חדר, כי הילד התחתן, כי המשפחה התרחבה, לא יכולים להרחיב חדר ממה שהם קנו ממדינת ישראל. אנשים, אני מזכיר, חוק הסדרה פועל רק על אנשים שפעלו בתום לב, כלומר שהמדינה הייתה שותפה לתהליך בצורה כזאת או אחרת, בתוך תחומי היישובים. על זה מדובר, לפסול את זה, זה עוול, זה אי צדק וחוסר מוסריות אחד גדול. יש חשש שמבנים יהרסו? ודאי שזה יכול להיות. אם יפנו גורמים פרטיים ויגידו שזה על אדמה שלהם ויבקשו הריסה, זה יכול לקרות. אני לא חושש מזה, כי ברור שיהיו תביעות נגד המדינה, מדינת ישראל שבנתה בעצמה מאות יחידות דיור באותו סטטוס בדיוק. אבל זה בהחלט יכול להיות, ובעיניי העוול הוא שמדינת ישראל עושה תהליכים ולא עומדת מאחוריהם. יש פה אלפי אנשים שרכשו בתים, בנו בתים בתום לב, בשיתוף פעולה מלא עם המדינה. כנסת ישראל, ממשלת ישראל, מסדירים את זה, ובא בגץ ואומר לכנסת ישראל, לממשלת ישראל, אני לא מקבל את רצון העם, לא מקבל את החקיקה שלכם. זה שלטון של בית המשפט, הדבר הזה אסור שיקרה. נעבור לנושא החלת הריבונות. רבים מבחירי ההתיישבות בעצם מצוטטים לאחרונה שלא צריך לקבל את התוכנית בשום צורה אם היא כוללת הכרה במדינה פלסטינית. אתה מיישר איתם קו בנושא? אני ודאי שאני מיישר איתם קו, אבל בואו רגע נתחיל רגע ברקע. אנחנו חולמים על ריבונות. יש פה 500,000 אזרחים שמשלמים מיסים, משרתים בצבא וחיים ביהודה ושומרון, ומגיע להם זכויות בדיוק כמו כל תושב אחר במדינת ישראל, וזו תוכנית הריבונות. הבעיה היחידה המרכזית, שזה בא כחלק מעסקה. והעסקה הזאת, שהיא דורשת ממדינת ישראל בעצם לוותר על אחוזים נכבדים, אז אם תהיה התנאיה, ואני מדגיש אם, כי אני חושב שעוד יש הרבה מה לעשות, אבל אם תהיה התנאיה שתמורת מה שאנחנו מקבלים, אנחנו אמורים לוותר על חבלי מולדת, תשובתנו הברורה, היציבה, אומרת חד משמעית, לא. אני כן חושב שהשאלה הגדולה תלויה במפות. אני סומך על ראש הממשלה בנימין נתניהו, שיעשה מאמץ גדול, יחד עם הנשיא טראמפ, שהוא אוהב ישראל, ישנו את המפות ובעצם יחזקו את ההתיישבות, ולא יביאו מפה שעלולה להחליש את ההתיישבות. אם בסופו של דבר ייתנו לנו קצת יותר שטחים ממה שיש היום, אבל המחיר יהיה להכיר במדינה ערבית שתקום בין הים לירדן, אתה בעד? ראשית, התשובה היא חד משמעית, לא. חזרנו לארץ ישראל, כי באנו הביתה, ואנחנו לא נותנים את ארץ ישראל לאף אחד. אבל אני אגיד לך
שהדיון הוא לא על כמות האחוזים ולא על כמות המטרים, הדיון הוא איך הם ייראו. האם האחוזים האלה יוצרים רצף טריטוריאלי בהתיישבות? האם לתושב אופרה, תושב אלי, תושב נגועות או תושב התאמר, יש דרך ברורה תחת ריבונות להגיע הביתה או שמה לא? בסופו של דבר, ככל הנראה, תוכנית הריבונות, כפי שהיא מוכרת לנו, הולכת לצאת לדרך ממש בקרוב. לפי דיווחים מבכירים, אנחנו שומעים שראש הממשלה עומד על דעתו. איזה תוכניות יש לראשי מועצת יש"ע לפעול ולעשות בכדי לסכל את המהלך? גם ראש הממשלה וגם הנשיא טראמפ הם אוהבי התיישבות. לא קל להתווכח אם הוא אוהב, אבל יש לנו מחויבות לעשרות ומאות אלפי תושבים ביהודה ושומרון. אני צריך להסתכל לתושב שלי בעיניים ולהגיד לו, אתה בטוח, אתה תהיה בטוח, והפוך, אנחנו מחזקים את ההתיישבות. אם זה לא יקרה, ואם לא נהיה בטוחים שאנחנו מחזקים את ההתיישבות, נעשה כל דבר שנוכל, כולל להוציא תושבים החוצה, כולל לפנות בכל דרך שהיא, כולל הקמפיין שהתחיל עכשיו, כדי לשנות את התמונה ולהביא מפה שמחזקת את ההתיישבות. ישראל גנץ, יושב ראש המועצה, מטה בנימין, תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה רבה, בשורות טובות. אז כן, שרה, אנחנו מחזירים אלייך את השידור כאן מבניין מטה המועצה האזורית בנימין. עושה רושם שעד שנגיע לחודש יולי, הרבה מאוד מים יעברו בנהר עד להחלת הריבונות המיוחלת, או שפחות, תלוי את מי שואלים. בחזרה אלייך. תודה רבה, הלל, ותודה לישראל. ועכשיו נאמר שלום לקובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא, שלום. שלום שרה, ערב טוב. אז ממש ידיעה של השעה האחרונה, בג"ץ ביטל, בעצם ביטל ערעור, וכרגע יש מאסר עולם לרוצח שרצח את ינאי וייסמן. כן, זה בהחלט בשורות מבחינת המשפחה, תלוי את מי שואלים כמובן, אבל הסיפור הזה מחזיר אותנו לכל הסיפור של בית המשפט הגבוה לצדק, שכל פעם וכל אימת שנידרש לאירוע כזה ואחר של הריסת בית או של הוצאה להורג או של מאסרים כאלה ואחרים, הוויכוחים נמשכים כל העת, זה לא הפעם הראשונה, אבל עצם העובדה ששוב בית המשפט העליון גם מתערב כאן וגם חולט פסק דין, שוב, לא הספקתי תרם לדבר עם האלמנתו של ינאי השם ייקום דמו, אבל בהחלט ילמדו את הדברים הללו. בצד, בכל אופן, בדקות האחרונות רואים את זה בצורה חיובית. אני מבינה שכוחותינו פשטו הלילה על מתקנים לייצור אמל"ח ונעשו שם מעצרים. נכון, זה לא קורה בעת האחרונה הרבה, גם בגלל הסיבה של אי התיאום עם הרשות הפלסטינאית. שוב, תלוי מה ששואלים אי התיאום. הוא בא בשתי רמות, רמה אחת של אי תיאום פורמלי, אבל כאשר הייתה מציאות בשבוע שעבר, בסוף השבוע שעבר, של ידיעה על כך שהתמינו מחבלים של חמאס וג'יהאד מספר מטענים לאורך הציר עם ג'נין, אז באים נציגי המנגלונים והם מדווחים על כך לצהל. גם באזור המעיינות בבנימין היה אירוע דומה, כאשר המנגלונים דיווחו לקטיני צהל על כך שמתכוונים לפגוע באזרחים ובחיילים. זה שונה, אבל מאשר צהל שנכנס לתוך הכפרים, לתוך הערים. כן. צהל נמנע מלהיכנס בימים האחרונים, או לפחות בשבועות האחרונים, מאז ההצהרה, לתוך הערים ממש. הם עשו את זה בפאתי הערים, אבל ברגע שהייתה לצהל ידיעה מוכוונת, ידיעה מדודה, מדויקת, על כך שנמצאים אמצעים לייצור אמצעי לחימה, כולל כספים רבים, אז צהל לא מהסס, והנה אפשר לסבך על פעילות מאוד גדולה של צהל מבחינת התשתית. 18 עצורים, גם בית מלאכה לחריטה ולייצור כלי נשק, שזה הדבר שלמעשה מזין את השטח ומניב את הירי כלפי כוחות צה"ל וכוחות הביטחון וגם אזרחים, עם כל הכספים מסביב, בהחלט פעילות טובה שלא הייתה בשגרה. כן, אתמול נחשף ששר הביטחון בני גנץ בעצם לא מכיר מפות שקשורות לתוכנית המאה, תוכנית טראמפ, ובעוד שאנחנו יודעים שאם דברים קורים בשטח, הרי שמערכת הביטחון היא המערכת הראשונה שצריכה להתכונן לכך, מה אומרים במשרד הביטחון? קודם כל, הם מדברים על כך שגנץ היה רמטכ"ל, מכיר את השטח, אבל כאשר אתה מדבר היום עם אנשי צה"ל למשל, האם הוא מכיר את כל, אני אענה לך מיד אחד, האם הוא מכיר את תוכנית תנופה? האם הוא מכיר את כל הפרטים שלה? אז התשובה היא לא. שר הביטחון הקודם בנט הכיר לשורה את כל תוכנית תנופה. גנץ לא מכיר את כל הפרטים של כל התוכנית. אותו דבר גם בזה באשר לנושא של המפות. צריך להגיד משהו בצורה מעשית ואמיתית לראשונה.
כל מי שיספר לך שרה, שהוא מכיר את המפות, להוציא אולי 3-4 קטינים מאוד בכירים, ותביני לבד במה מדובר, ולהוציא כמה אנשים במרחב הקרוב ביותר לראש הממשלה, אין דבר כזה שמכירים את המפות. כי כל אחד מסרטט את המפות לפי ראות עיניו, לפי הבנתו, לפי מחשבותיו, לפי צרכיו. גם ראשי מועצת ישע וגם ראשי מועצות ויישובים לא באמת מכירים את המפות, כי אין דבר כזה כי מפה. כי אין מפות? עדיין לא יצרו את המפה הסופית. נכון. קובי פינקלר, תודה רבה שהיית איתנו. תודה, שרה. ושלום לאורחת שלי באולפן, דניאלה וייס. כן, שלום, שלום. חברת הנהלת תנועת נחלה, להתיישבות, ראשי גוש אמונים. ואת עצרת פה בדרכך להפגנה שהולכת להיות בשעה 7 בגן העצמאות. כן, כינוס, הפגנה, למעשה כינוס שהמטרה שלו, אם אפשר היה פיזית לקרוא את מפת טראמפ ואת תוכנית טראמפ, עסקת המאה, זה מה שהיינו עושים שם. כן, לקרוא לגזרים. אגב, יש לך פה את המפה, כן, אל תקריא אותה כאן. קובי, אני יכולה לתת לו את המפה. יש את המפה, זה כזה מוזר, זה חלק מהעניין של יצירת התשטוש כדי למכור את התוכנית הזוועתית הזאת, המפלצתית הזאת, אין לי מילים רכות יותר מזה. זה להגיד, לא מכירים את המפה, תכירו את המפה, יתברר לכם שמה, זאת המפה. מדובר לקחת את הלב, את כל מרכז ארץ ישראל, בתוך ה-70 קילומטר של כל הרוחב של מדינת ישראל, של בין הים התיכון והירדן, לקחת את החלק העיקרי ולתת אותו לפלסטינאים. אז למה להגיד שלא מכירים את המפה? מכירים. וזאת המפה שאת רוצה לקרוא? לקרוא את המפה ולקרוא את כל 180 העמודים, ולמחוק את זה, לא לשים במגירה, למחוק את זה לגמרי מכל... אז בואי, אוקיי, בואי נלך רגע צעד אחד אחורה. האם את, דניאלה וייס, בעד ריבונות בחלק מיהודה ושומרון? ממש, אני ממש מתנגדת, אני חושבת... את לא בעד שום ריבונות? אני בעד ריבונות, מהפרק ועד נהר מצרים, מה זאת אומרת? את כן בעד ריבונות. אני רוצה ממלכה יהודית, מדינת ישראל שמסתרעת על כל גבולות ההבטחה, ועד אז לעסוק בהמשך המפעל של גאולת הארץ, בניין הארץ, עלייה יפה, לארץ. יפה, אז אני גלויות. ממשיכה בקו שלך. גאולת הארץ לא נעשתה רכישה אחת של כל מדינת ישראל. כן. רכשו דונם ועוד דונם, וכך הגיעו. אז אולי זאת גם השיטה הפעם. גם, בעד לקחת לחוש. 30% מה זה ריבונות. לקחת? לקחת את המתנה הזאת לצורך העניין שנתנו. המתנה היא לא כזאת, היא לא 30%, זאת המתנה, זו המתנה. כפי שהסביר שגריר ארצות הברית בישראל, זאת עסקה שקודמת לעסקה, ליישום של העסקה הזאת, עסקה שאינה תלויה ברצון הערבים, הסכמה של ממשלת ישראל, שעל 70% תהיה מדינה פלסטינאית, ועל 30% יתחיל תהליך של קודם הקפאה של בין 15 ל-20 יישובים, אחר כך בנייה רק לגובה. עכשיו מה שמדברים שלא מכירים את המפה, להוסיף אולי כאן איזה גבעונת קטנה, להוסיף כאן איזה כביש, יש לחץ גדול בנושא, מה אומרים שלא מכירים את המפה? מכירים, רק רואים שאין חיבור, כן, אין קריאת ארבע לירושלים. כן, המפה פשוט מאוד מאוד סכמטית. אבל יש כבר גם בתוכנית המאה, יש מפות. כן, זו המפה, זאת בעצם המפה שהאמריקאים... רגע, עכשיו אומרים לך חברייך, פנחס ולרשטיין, שהיה ממש על הכיסא הזה אתמול או שלשום, אומר חברים, תראו, בסוף צריך לעשות שטיקים. במדינאות, בפוליטיקה צריך לעשות שטיקים. עכשיו אנחנו לא יכולים להגיד, אנחנו נעשה על 30% ריבונות, נחיל את הריבונות, בלי לתת שום דבר. אז למה? נגיד, רגע, אני אגיד את המשך הטיעון. אנחנו נגיד שאנחנו מוכנים למדינה פלסטינית, הם כרגיל לא יהיו מוכנים לתנאים הבלתי אפשריים שמעמידים להם, ובכך בעצם לקחנו את הסוכריה וזרקנו את ה... יש כאן, בצורה שאת מציגה את הדברים, אולי במידה מסוימת גם ציטטה מפנחס ולרשטיין, יש כמה הנחות יסוד לא נכונות. ראשית, הערבים כן מקבלים הסכמים. הם קיבלו את אוסלו, הם רק לא הקפידו להקפיד. על הביצוע של אוסלו. על הביצוע. הם אמרו שהם זונחים את הטרור, ובאותו יום ערפאת הביא כלי נשק ברכב שלו. וגם הבריח לתוך רצועת עזה. כן, על זה אני מדברת. על זה דיברנו. עכשיו, זאת אומרת להגיד שהם יקבלו.
למה שלא יקבלו? Mm-hmm. יקבלו, ואחר כך הם ימשיכו עוד ועוד ועוד, mm-hmm. עוד דונם ועוד. דבר נוסף, צריך להסתכל כל דבר באיזה תקופה אנחנו נמצאים. אנחנו נמצאים בתקופה שעם ישראל בפריחה, מדינת ישראל, מדינה מסגשגת. לעומת זאת, הרשות הפלסטינאית בתוהו ובוהו. עכשיו אנחנו נותנים להם חבל הצלה. הצלה על ידי זה שאנחנו אומרים, בואו תקימו מדינה. עכשיו, אני באמת לא יודעת על סמך מה אנשים אומרים שהתוכנית הזאת לא כוללת מדינה פלסטינאית. היא מדברת יותר מ-150 פעם כבר ספר מי שספר, מוזכרת שם מדינה פלסטינאית. Mm-hmm. זאת אומרת, זו התוכנית. אז למה פנחס וראשי רשויות אחרים ודמויות בולטות בהתיישבות, לא רבים דרך אגב, אבל למה כן חלק נוטים לגבי? למה? אז בואו ניקח, ובכל זאת, מכיוון שחלק מהתרגיל של להכניע את עם ישראל ואת ההתיישבות במיוחד, בגלל שאם ההתיישבות מסכימה, אז האחרים כבר פחות קל להם, יותר קשה להם להתמודד. Mm-hmm. הרעיבו אותנו, שרה, הרעיבו אותנו. אנחנו צמאים ורעבים לתוכניות, לפיתוח, אנחנו רוצים לקדם את ההתיישבות. יש דור המשך, יש גידול טבעי, זוגות צעירים רוצים להצטרף. עם ישראל גם לא יכול כבר להצטופף בשפלת החוף הרוויה כבר. רוצים לעלות אל ההר, אבל מה? כל פעם יש הגבלות. דיונים בתוכניות נדחים מפעם לפעם. עכשיו, חשוב שידע הציבור. אדרבה, אז יכול, אני מבינה מה שאת אומרת, אבל מאוד יכול לקרות שאם אנחנו נסרב לתוכנית של הנשיא הכי ידידותי למדינת ישראל, יריבו אותנו עוד הרבה יותר. זה דבר, איך אומרים, שאסור להשמיע. זה ככה היה, אני לא אומרת לך, בגלל ש... הכל בסדר, אנחנו כבר מנהלות דיון. אבל טיעון כזה, בואי נאמר שאת מצטטת אחרים, זה לא את. להגיד, אם זה כמו שניים תלויים ועוד לפני שהם נטים, הם מחליפים ביניהם, אל תעצבן את התליין, כמו שאומרים, בסוף עוד נמות. זאת חשיבה, לא עלייך אני אומרת, זאת חשיבה גלותית. מה זאת אומרת, אם אנחנו נעשה דברים לא טובים, אז יכול להיות שיציקו לנו. איזה דברים לא טובים עשינו? לא קשור ללא טובים, קשור לכך שמדינת ישראל היא בתוך הזירה הבינלאומית. אנחנו כבר ראינו שנים ארוכות של הקפאה, שמדינת ישראל בסופו של דבר, לא, הרי, זה לא שאת ראש ממשלה, ראשת ממשלה, לא נבחרת, לא עמדת את עצמך וגם לא נבחרת. אז בסופו של דבר, ראשי הממשלה, מימין ומשמאל, נענו ללחץ בינלאומי, והיו צריכים להקפיא ולא, כמו שאת אומרת, כל החנק הזה קרה כל השנים, אז יכול להיות שזה יהיה חמור יותר. אז אני פונה אל בנימין נתניהו, כמו שהוא ידע להופיע בפני הקונגרס האמריקאי, זאת אומרת, לבוא ממדינה אחת למדינה, לאימפריה, ובתקופת אובמה, ולדרוש לשנות את ההסכם עם איראן. וזאת הייתה סוג של חוצפה, חוצפה ישראלית וגבורה של נתניהו. כך תאמר, זו ארצי שלי, זה הלב של עם ישראל לדורותיו. דרך אגב, זה לא של נתניהו. הלב הזה שייך לעם ישראל, לכל אלה שהיו וכל אלה שיהיו לנצח. אני ממשיך לבנות. הוא יקבל גיבוי של עם שלם, הוא יקבל גיבוי של העם, עם היהודי, הוא יקבל גם גיבוי של האבנגליסטים, בגלל שהאבנגליסטים יודעים מה זה סיכם, מה זה ג'ריקו, מה זה בית אל, מה זה בית לחם. הוא יקבל גיבוי, אבל תעמוד במקום על שלך, במקום להתקופף. השאלה אם הוא באמת יקבל גיבוי, כי אנחנו רואים התנגדות לתוכנית הזאת, אגב, גם משמאל שטוענים לא מדברים איתנו, לצורך העניין, והימין חווה את זה כאשר שרון עשה צעדים בלי לדבר עם הימין בעצם, וגם זה היה בלי לדבר עם הערבים. אז אנשי השמאל אומרים לא מדברים איתנו, לא מדברים עם הערבים, שזה שוב, ובעצם הוא לא יכול לדהור אל האופק בלי שיש מאחוריו. אני חושבת הרי עכשיו, במה משתמשים, באיזה קטע משתמשים לדהור אל האופק? אומרים, תראו את הגבורה של 47 שקיבלנו את תוכנית החלוקה וידענו לראות את האופק עם כל המגבלות. הרבה אומרים לי את זה בימים אלה. שתהיי בן גוריוניסטית. כן, אבל בכל תקופה צריך לדעת
ואיזה קצב דוהרים אל האופק, ומה לוקחים בחשבון כאשר דוהרים. ב-47 היינו עם מוכה אחרי שואה, פליטי שואה שמנסים לבנות מדינה, פתאום מחזיקים נשק, פתאום מרגישים את הריח הזה של עצמאות. זה, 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 להשוות את זה להיום, כאשר אנחנו מדינה כל כך חזקה, כל כך עוצמתית, אימפריה, וגם העומק האסטרטגי האלמנטרי הזה הוא בידינו. תגידי, מה קרה לנתניהו לדעתך? נתניהו יכול לדור. הוא צריך שיחזקו אותו. מה, קרה לו משהו? הוא חתך שמאלה? הוא תמיד היה בעניין של מדינה פלסטינית? מה? לפי דעתי יש הבדל בין הגישה, מי שגדל על ברכי גישות יותר נקרא לזה, רוויזיוניסטיות, ג'בוטינסקאיות, חילוניות, קיר הברזל, לאומיות הדגל, ומי שיונק את השורשים גם, באופן, איך אומרים, לא למדתי הרבה שורים אצל הרב קוק, הרב צבי יהודה קוק, אבל כן פגשתי אותו, וכן ינקתי מהרב צבי לוינג, הרב משה לוינגר, זאת אומרת, אני ינקתי את הכוח של האמונה, של לראות את מדינת ישראל ראשית צמיחת גאולתנו, והרי ישראל, ענפיכם תיתנו, פריכם תיסעו לעמי ישראל, תקרבו לבוא. אלה המושגים שאני חייתי עליה, אני וחבריי, בגוש אמונים. כלומר, אני חושבת שנתניהו, איך אומרים, אם הוא היה בא למרכז, לא רק ביום העצמאות כאקט פוליטי, אלא היה יונק יותר משורשי האמונה באופן, ולא שיעור תנך. שיעור תנך זה לא חיים על פי. אני חושבת שאם נתניהו היה איש עם יסוד יותר חזק, יקרא לזה של הרב קוק, של הרב חרלאפ, של מבשרי הציונות הדתיים, כשהוא בא לטראמפ, או ברגע שטראמפ הושיט לו את התוכנית, הוא היה צריך להגיד לו, סורי. כן, אבל זו כנראה תוכנית שנכתבה יחד איתו. איזשהו שיתוף שלך. עכשיו שאלה אחרונה לסיום. הימין צרוב ונכווה. ממנהיג ימין שהוא בחר בו, שהתהפך עליו פתאום ועשה את הגירוש מגוש קטיף. ומעניין אותי איך את מרגישה, אם את מרגישה את איזשהו משבר אמון אל מול נתניהו. אם את חוששת שהוא הולך בניסיון שלו להשאיר חותם רגע לפני שהוא פורש, אם הוא ימכור את ההתנחלויות. אני מקווה שהוא יתעשת ויבין שלהשאיר חותם כזה, זה פשוט, זה אכזריות כלפי נתניהו. אחרי כל מה אכזריות שלו כלפי עצמו, אחרי כל מה שהוא עשה למען עם ישראל, הוא ייקח לנו את הלב, זה מטורף. אני אישית פעלתי הרבה מאוד בשביל נתניהו ב-2015, ובכל המערכות עכשיו, וקראתי להצביע לו, מכיוון שכאשר אני משווה את היסודות האמוניים, הלאומיים, ביחס לנושא ארץ ישראל השלמה הגדולה, אצל המנהיגים השונים שעמדו על הפרק, אני מצאתי שנתניהו, בשיקול פוליטי הגיוני, לנתניהו יש נתונים הכי חזקים לשמור ככל האפשר על ארץ ישראל. אבל גם הוא צריך שמירה, כמו שאת אומרת. אבל נתניהו צריך שמירה גדולה ודרבון, ואנחנו הולכים עכשיו לגן העצמאות, קצת איך אומרים, לומר, בואו נקרא את תוכנית טראמפ ונמשיך את הציונות. אל תשכחו מסכות, 2 מטר, אלכוג'ל. תודה רבה לך, דניאלה וייס. תודה רבה, בהצלחה. אנחנו אחרי הדיון המעניין הזה יוצאים להפסקה קצרה, מיד חוזרים. שבנו ומצטרף אליי עכשיו עורך הדין מיכאל דבורין, יועץ אסטרטגי למשפט של מפלגת הליכוד, שלום. אז חוק ההסדרה אתמול נדחה על ידי בג"ץ. קודם כל, בואי, אתה יודע מה, לפעמים אנחנו בתקשורת מדברים על כל מיני חוקים ומשפטים שנדמה לנו שכולם יודעים. בואו נגיד במשפט מה זה חוק ההסדרה. חוק ההסדרה היה אמור להסדיר באמת מאות, אולי אלפי יחידות דיור שנבנו, נגיד ככה, לא בקווים שבהם אפשר היה לבנות אותם. זו כבר תוצאה שהייתה בשטח. בתוך היישובים בדרך כלל, ופשוט אבל מחוץ לקו הכחול וכולי, והצריכו התייחסות מיוחדת. עכשיו, אתה לא תלך ותפנה מאות משפחות וגם יותר מהבית, אז חיפשו איזו דרך להסדיר את כל העסק הזה במכה אחת, במקום ללכת פרטני. סך הכל
הבתים לא נבנו על בתים של פלסטינים, לפעמים על זנבות של קרקעות זה כן, אבל באמת גם חלק מהקרקעות נטושות שכבר הפלסטינים שכחו מהם. וזה היה ניסיון, למשל, ניקח לדוגמה את נתיב האבות, שבו פונו הרבה מאוד בתים, כשבסך הכל נגיד רצועת קרקע בתוך הבית הייתה שייכת, והיה פה איזה עניין בלתי מידתי. בדיוק, וכשרוב הדברים יכולים היו להיות מפוצים, או הייתי אומר, משולמים בכסף פשוט, לא בלי לעקור את הבתים ולגרום את העוול הגדול למשפחות. אוקיי, אז החוק וזה הזה... וזה היה הניסיון של חוק ההסדרה. עכשיו, חוק כזה הוא בעצם חוק רטרואקטיבי. הוא בא לנסות לשנות, לכאורה איזושהי לא עבירה בדיוק. שבוצעה, בוא נשנה אותה. היה לו בכלל איזשהו סיכוי בבגץ, או שהיה ברור לכולם... שהחוק הזה לא יעבור בגץ. מרגע שמנדלבליט החליט שהוא לא מגן על החוק, אז איך אומרים, לא הייתי צריך להיות בלש גדול כדי לדעת שהסיכויים נוטים לרעתו. מצד שני, אם אנחנו רגע יוצאים ככה מפריזמה הצרה שלנו, מסתכלים מלמעלה, למה שבית המשפט העליון בכלל התערב בחוק שעבר בצורה מסודרת בכנסת, מנסה להסדיר עוול גדול שנגרם למתיישבים, אזרחי המדינה, ויש בו הרבה מאוד איזונים. כלומר, זה לא מובן מאליו בכלל שבית המשפט היה צריך להתערב בזה. נכון, ובוא ניתן דוגמאות. יש חוקים אחרים גם שחוקקו על ידי המדינה כדי לנסות להסדיר לא מקרה של בן אדם פרטי, אלא בעיה שהיא... א', יש הרבה חוקים, אבל בוא נלך לדוגמה הכי דרמטית שאנחנו מכירים, חוק ההתנתקות, כן? וכל מה שהיה סביבו, שבו 6,000 משפחות ממש נאלצו להרוז מבתים קיימים, משטחים מדירות שהם שילמו עליהם את מיטב כספם וכו' וכו', והיו גם אז עתירות והם לא עזרו, ועם כל הכבוד לזכות הקניין וכל הדברים האלה, הכל נסוג, כי זאת הייתה המדיניות של הממשלה ושל הכנסת, אז אנחנו רואים שדווקא פה... ואז בג"ץ אומר, אני לא מתערב כי זאת החלטה, זאת החלטה מדינית. ואני לא אתערב. ופה גם הייתה החלטה מדינית, החלטה עם הרבה שכל והרבה לוגיקה, כן, חשובה לנסות ולהסדיר בפעם אחת, במקום שכל משפחה יהיה לה איזה דין אחר וגורל אחר, ואם היא שכרה את העורך דין הנכון, או הלכה לפקיד הנכון, אז היא מנעה את האסון, ואחרת לא. אז במקום זה נסתוכחת בצורה מסודרת, זה לא עובד עם בגץ של ימינו. זה לא עובד. זה לא עובד, ובגץ שחרר את הפיל. מה עכשיו האפשרויות? אני ראיתי שחברת הכנסת מיכל שיר הגישה פשוט שוב את אותו חוק, אבל יש... אז זאת האפשרות הראשונה, האפשרות היותר רצינית. זה לא יעזור, כמו שאנחנו רואים. כנראה שלא יעזור. אני אצפה לזה גורל דומה לחוק המסתננים. זאת אומרת שבגץ עלה ופסל פעם ראשונה, ואמר, אם תעשו את זה, אז אולי לא נפסול, ואז עשו בדיוק את מה שבגץ אמר, ועוד פעם הוא פסל, ועוד פעם הוא פסל, כי צריך להבין שזה מערכת אקטיביסטית פרוגרסיבית. היא לא יכולה לעמוד במקום. היא כל הזמן הולכת לכיוון יותר קיצוני. בגץ כל הזמן רוצה עצמו יותר כוח. ולהיות יותר ויותר אקטיבי, והכנסת במובן הזה מתמסרת, ככה, כן, היא לא... ככה, זה מה שאתה רואה, שזה לא... זה שכל אחד רואה. מקום. תראי מה עשו עם אדלשטיין וכל הדברים האלה, ממש לאחרונה, עם החקיקה של הכשרות, עם הפסיקה של הכשרות בבתי החולים. כי לכאורה מה שהיה צריך לקרות, זה נוכח הביקורת הציבורית המאוד כבדה כלפי בגץ, והאמון של הציבור שהולך ויורד בבגץ, הם היו צריכים... טיפה להגיד, אוקיי, אולי נתיישר. אתה אומר מה שקורה לגמרי, הם דווקא מצופפים שורות? כן, תראי, א', מצופפים שורות, ב', בגץ בוחר את המאבקים שלו, למשל, בעתירה הזאת על ההסכם הקואליציוני, בגץ גם יכול היה להחליט שהוא פוסל, או לא נותן עיר מקלט לנתניה וכל הדברים האלה, ובכל זאת החליט לא להתערב. למה? כי הונח שם איום מאוד גדול. נלך לבחירות, אחרי הבחירות אולי דברים השתנו וכו' וכו'. אז בגץ עשה את השיקולים שלו וראינו את התוצאה. כאן לכאורה לא היה כבר משקל נגד, נתניהו נמצא עמוק בממשלת אחדות, לא בקלות הוא יפרק את זה, בטח לא על הסוגיה הזאת, או אולי לא סביר שעל הסוגיה הזאת, ולכן בגץ ממש עשה את החישוב, וה-8-1 הזה היה צפוי ממש כמו שהשמש תזרח בבוקר, בדיוק מי יתמוך, נגיד, מי יתנגד. בדיוק, שמונה בעד פסילת החוק, ואחד נגד, ולא נותר אלא להיזכר במה שאמר ריצ'רד פוזנר, שהוא שופט אחד הגדולים בתולדות ארצות הברית, על אהרון ברק, שהוא שודד ים משפטי. וככה גם קצת כל אחד יכול היה להרגיש אתמול, כי אמרו שזה לא חוקתי, על חשבון החוקה שהמציאו, מתי שהמציאו מכל מיני אסופה של חוקי יסוד, הכנסת מעולם לא התכנסה ולא, אין חוקה בישראל, כן? רק בראש של שופטי בגץ והפקידות הזו, אבל זה מספיק כדי לפסול פה חוקים, וממש להרער את היציבות אפילו הדמוקרטית. וזה דבר שצריך יהיה לטפל, ואני לא בטוח שרק מינוי השופט הנכון הוא מה שיספיק פה,
איך מתחילים... פה הפעם זה כן, אנחנו ראינו שבעצם שופט שהוא נתפס כיותר ימני, דתי, פסק... החל, כן, זה נכון, אבל... באופן לעומתי, אגב, זה ממש מזכיר את הפסיקה בנושא של חוק ההתנתקות, שגם אז אדמונד לוי היה היחיד אל מול קבוצת שופטים שהחליטה לא להתערב. והדבר המרכזי שאנחנו לומדים מזה, א', זה שצריך להוריד את המסכות מהאובייקטיביות המזויפת הזאת של השופטים. גם שופט הוא תבנית נוף מולדתו. נכון, גם שופט יש לו דעות, והוא בא עם הדעות, ובמובן הזה צריך ללכת למודל האמריקאי, שהשופט צריך לעבור, לא חקירה, אבל מעין שימוע כזה, שפומבי, שתי וערב, שכל אחד ידע מאיפה הוא בא, מה העמדות שלו, אפילו על סוגיות שונות, וככה להיכנס לבית המשפט העליון. עכשיו, זה לא גזרת גורל, כן, שבישראל יש 12 שופטים אקטיביסטים, ושניים ורבע נניח שמרנים. תסתכלי בארצות הברית, יש היום רוב לשמרנים, רוב להשקפות שפה בחיים לא יקבלו דריסת רגל, שפעם אחר פעם, כשמשהו דתי או לאומי מגיע לבגץ, אפילו אם היא לא צודקות, הוא נדחה ונזרק, ובדרך כלל גם עם הוצאות, ולעומת זאת, האג'נדה הליברלית, השמאלנית אפילו, אפשר לקרוא לזה, הפרוגרסיבית, בדרך כלל תתקבל, בטח שלא יחבו בהוצאות. זה לא גזרת גורל, אבל יש לנו המון המון עבודה, וקשה מאוד לדעת אפילו איפה להתחיל, כי נניח כשאתה נמצא בממשלת אחדות, אז מראש כבר כמעט ויתרת על האפשרות. אוקיי, לסיום, מה עכשיו האפשרויות? דיברנו על להגיש את החוק, דבר שכן, להגיש שוב את אותו חוק, מה עוד? ריבונות. נראה לכאורה שאם אנחנו נתקדם במסלול של הריבונות, ואם אותם יישובים כבר, עם השטח שלהם כבר יהיו חלק ממדינת ישראל, אז פלוס איזשהו חוק הסדרה משודרג, אבל על רקע הריבונות, בוודאי אמור לחזק מאוד את המעמד של השטחים האלה, ולגרום לכך שאולי בפעם הבאה בגץ יהסס יותר. כן, לא ניכנס לעוד עניינים ממש משפטיים דקים, תקנת השוק, כל מיני פרטים משפטיים שכן יכולים לסייע. לא, יש עוד הרבה, גם שר המשפטים אפילו ניסנקורן רמז, אנחנו נבוא לפתרונות נקודתיים וכולי. אם המדינה רוצה, יש לה עוד המון המון אפשרויות, הרי ראינו גם שכשלא רוצים להרוס בנייה בלתי חוקית, וכן, להבדיל אלפי הבדלות וכו', אז מוצאים 1001 דרכים לעשות את זה. פשוט אומרים, זה כבר קורה תוך שבועיים. כן. אז צריך לראות מה נעשה פה, אבל בהחלט, עוד התערבות הזאת של בגץ היא עוד פגיעה בדמוקרטיה הישראלית, ממש ככה. עורך הדין מיכאל דבורין, תודה רבה שהיית איתנו. ערב טוב. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, מיד חוזרים. שבנו ועכשיו ענייני הקורונה שמעסיקים את כולנו, האם אנחנו בגל שני, האם הגל השני יהיה בחורף, האם אנחנו הולכים לקראת סגר. דוקטור אשר ישעיהו סלמון, מנהל המחלקה ליחסים בינלאומיים במשרד הבריאות איתנו, שלום. שלום, ערב טוב, כשאמרתי פעם ראשונה שקוראים לי כך בחדשות. אבל זה השם שלך. כן, זה סקופ. על כל פנים. כן, ערב טוב. אוקיי, אנחנו רואים כל הזמן מגמה שעולה במספר הנדבקים. דובר בהתחלה על שלושה קריטריונים שאם אנחנו נגיע אליהם, אנחנו נצטרך לחזור לסגר. אחד מהם זה 200 נדבקים ביום. אנחנו שם? מגרדים. עדיין לא לשמחתנו, אבל בימים האחרונים אנחנו באזור ה-170 ביום. יש לנו בעיה. זה לא שצריך כנס לפאניקה, זה לא שמחר נראה פה חלילה אלפי מתים או כל דבר אחר, אבל בהחלט ישנה מגמת עלייה, ואנחנו שואלים את עצמם, ומה שאנחנו רואים זה את צוות הקרחון שמבטבטים מעל המים, אחר והפיזור הוא קהילתי בכל הארץ, או שיש מצב שבו אנחנו רואים מדורות קטנות, קלפויות קטנות בתוך יער שקובה. מה אתם עונים לעצמכם? זה מה שמעניין. אנחנו מוצאים, מחפשים הרבה מאוד אינדיקציות. בין השאר עושים המון בדיקות, עשינו השבוע, עברנו את צי הבדיקות, השבוע היה היום שהיינו מעל 16,000 בדיקות, היום אנחנו נהיה במספר לא רחוק מכך. אנחנו לא מוצאים התלקחויות ענקיות, למעט סיפור הגימנסיה העברית בירושלים, אנחנו לא רואים התלקחויות משמעותיות, ובכל זאת יש מוקדים, מוקדים בקרב מאגרי עבודה, מוקדים בקרב אוכלוסיות מסוימות בבניהם, מוקדים בקרב אזורים בדרום, בכפרים הבדואים. ואנחנו מנסים לאתר מהר, לבדוק מהר ולבודד את האנשים כדי למנוע את ההדבקות. והמשחק הוא משחק של זמן. ככל שיותר אנשים יחלימו ביחס לאנשים שנדבקים מחדש, ככה אנחנו נמגר מהר יותר.
עד כמה יש שיתוף פעולה מצד אנשים להיבדק? כי המשמעות של בדיקה ותוצאה חיובית חלילה היא עצירה של החיים, ואני שומעת גם מדיונים שנערכו בכנסת, שאנשים לא ססים להיבדק, הם מעדיפים פשוט לא לדעת. אנשים בריאים אולי יכולים לחשוב כך, אבל צריך להבין שהמחלה שיכולה להיות מחלה קלה מאוד אצל אדם צעיר, יכולה להיות איומה וקטלנית אצל אדם מבוגר או אדם עם מחלות רקע. אנחנו צריכים לזכור שגם צעירים פה ושם מתים מהמחלה הזו. וזה שאתה מפתח סימני מחלה לאחר שנחשפת לחולה ואתה ממשיך להסתובב ולהדביק את הפושע. אין מילים אחרות, לא רוצה להשתמש במילים רוצח, אבל אתה בהחלט בשגגה יכול גם להרוג אנשים. וצריך לעצור את הגישה הזו שאומרת לא נורא, זה כמו שפעת מוגברת או שפעת מוחלשת או שפעת עם יחסי ציבור או כל סופרלטיב אחר מיותר שניתן, זו מחלה ייחודית. אם אתה חושב שנדבקת, רק חושב, גש בבקשה או התקשר בבקשה לרופא, מידת הצורך ייבדק, היה ותימצא חולה, אז גם למען חיי בני משפחתך, קרוביך ושכניך, נהג לפי המחיות. כן, אתה אומר, זו לא שפעת, ואנחנו שומעים על עדויות מכאלה שלכאורה החלימו כבר מהקורונה, המטושים יוצאים שהם חיוביים, כלומר שליליים, שהם נקיים כבר מהווירוס, אבל הם סוחבים איתם עוד כל מיני תופעות בריאותיות שונות, בעצם שזה דבר שממש מחליש את התנגודת של הגוף עם דברים אחרים. זו מחלה חדשה למין האנושי, לכן אנחנו לא יודעים עוד איך נראות השפעות ארוכות הטווח שלה, ואם יש בכלל תופעות ארוכות טווח. יש רמזים מדאיגים על פגיעות ארוכות, אולי קרוניות מידיות, שנגרמות אצל חלק מהחולים. תזכור שרק לאחרונה למדנו שמרכיב מאוד מרכזי במחלה היא קרישייתיות יתר, בעיקר בכלי אדם הקטנים, מה שיוצר סימנים מאוד ייחודיים למחלה הזו. ראינו גם את המחלה דמויית הקוואסאקי בילדים צעירים. יש עוד הרבה מאוד פנים למחלה הזו שעוד לא גילים. להערכתך אנחנו צריכים להמשיך עם בתי ספר פתוחים, חוגים, בריכות שחייה וכולי, או שיכול להיות שאנחנו ממהרים מדי? ברמה האישית כל אחד יעשה את החשבון שלו. ברמה הלאומית, ההחלטה כרגע של ממשלת ישראל אומרת שאנחנו נעשה כל מאמץ לסיים את שנת הלימודים בשלום, כולל הצורך באמת לבודד מהר ולסגור מסגרות חינוך שבהם נמצאו חולים. אני אומר שוב, חוגים כרגע עוד לא נפתחו באופן מלא, ונכון אולי לחכות לשנת הלימודים הבאה. לגבי ההתנהגות בבריכות ובחופי הרחצה, שוב, אם ננהג לפי הכללים, נשמור על היגיינה אישית, נחבוש מסכות היכן שצריך, נשמור על רחיצת ידיים וכדומה ועל מרחקים כמו שצריך, סיכויי הדבקה נמוכים. היה ולא ישמרו הכללים. ראינו את זה בכל העולם. נראה מסיבות כמו שראינו בתל אביב באחרונה. אנחנו נגלה יותר ויותר מוקדי הדבקה. בסופו של דבר זה יחזיר אותנו אחורה. המחיר של לחזור אחורה הוא מחיר כבד, כי שוב לראות את המשק נסגר ולא באופן חלקי, כן. יש לך השלכות חברתיות, כלכליות, פשוט ביותר. כן. אני רואה תוכנית שמפרסם שר הביטחון לשעבר נפתלי בנט היום, לגבי מה שצפוי לקרות בחורף הבא, וזה שילוב קשה של גם גל של שפעת וגם של קורונה, אומר שישראל לא ערוכה לכך, אין לנו בדיקות המוניות, כלומר 100,000 בדיקות ביום, והמשמעות היא שאנחנו שוב נצטרך לסגור את הכלכלה, לדעתו צריך להיערך לכך. יש כבר הערכות? אתה רוצה להגיב אולי לדברים? אני לא הולך להתעמת עם ידידי נפתלי בנט, אנחנו מכירים הרבה שנים, אני לא חושב שישראל צריכה או תצטרך אי פעם 100,000 בדיקות ביום, זה לחלוטין מיותר. גם היום אחוז הגילוי נמצא ברוב הימים מתחת לאחוז, כלומר, 90, למעלה מ-99% מהבדיקות בשלושה שבועות האחרונים נמצאו שליליות. לסתם לבדוק אוכלוסיות גדולות יגרום לתופעות שליליות נפסדות, שאין לי פה את הזמן להסביר אותם, אבל להאמיני לי שעל כל מקרה אמיתי שנמצא, אנחנו נזהה טעויות עד לכדי פי 10 מאשר המקרה האמיתי, מה שיגרום לכאוס טוטלי במשק. אני לא אכנס לפרטים להסביר למה, אבל רוב העולם, לא בכדי, אף אחד בעולם לא נוקט בכלל. שזו. לגבי החורף הבא, אני חושב שסומה עלינו להשיג כמה שיותר חיסוני שפעת ולהתחיל לחסן כמה שיותר מוקדם, חלק כמה שיותר גדול מהאוכלוסייה. אנחנו לא רוצים ליצור תחלואה צולבת בין
שפעת וחלילה עם הקורונה תחזור עם COVID-19. אנחנו עוד לא יודעים איך זה מתנהג ביחד, לפחות החורף לא ראינו תופעות של התנהגות משותפת, אבל ברור לכולם שבעיקר באוכלוסייה בוגרת, אם אנחנו נתמודד בו זמנית עם שפעת ועם COVID-19, אנחנו נהיה בצרה הרבה יותר גדולה. לכן, אנחנו, זה עלינו, משרד הבריאות, לפעול למען השגת כמה שיותר חיסונים, ועל הציבור באמת לענות ולהתחתן. כן, טוב, אנחנו כנראה עוד נדבר. דוקטור, אני ארשה לעצמי בפעם השנייה בתקשורת לקרוא לך אשר ישעיהו סלמון. תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה רבה וערב טוב. ערב טוב. עכשיו אנחנו שוב חוזרים לקובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא, שלום. שומע אותנו? לא שומע, אנחנו ננסה לחדש איתו את הקשר, בינתיים הפסקה קצרצרה, מיד חוזרים. יופי ששבתם אלינו, אנחנו מנסים לחדש את הקשר עם קובי פינקלר, שומע אותנו? שומע איתך. יופי, אנחנו גם שומעים וגם רואים אותך, ואתה עם תמונות וקולות מעניינים מתרגיל שהיה בבאפל יקים. כן, ממש כאן מאחוריי, כאשר השמש נוטה למערב, נוטה לשקוע. קיים כאן תרגיל גדול של הצבא, בדברת רב תשמוני. מה זה רב תשמוני? ברגע שאמיר ברם, אלוף פיקוד הצפון, הבין את היעד הגדול של צה"ל, הוא לחימה בצפון, והוא מאמין עצמו רב גבוה מאוד, ואומר לעצמו, אני רוצה את כל הגדודים הסדירים בצבא, התאמנו במשך שבוע ימים, מתאר לבנון. שמענו אחר הצהריים את מפקד גדוד רותם, שמדבר על האימון הזה כאן בצפון. בוא נשמע. סיים, זה תרגיל שהתחיל בתחילת השבוע, שמדמה את כל האתגרים שיש לנו אל מול הלחימה בזירה הצפונית. אם זה בהתחלה ריכוז הסדק בשטחי הערכות אל מול השטח המאתגר שאנחנו הולכים לתמרן בו, בעצם למטרה ברורה אחת, לנצח את המלחמה הבאה באופן מובהק. יפה, אליקים זה באמת אזור שמדמה פחות או יותר את אזור דרום לבנון, ואנחנו רואים הרבה מאוד חילות שזה אזור האימונים. נכון, המאמן בתרגיל הזה הוא שילוב בין כל הכוחות. ישנם גם טנקים כאן, זה מתחיל יותר כוחות צהל, מזהים, חוליה של החיזבאללה, או קור של החיזבאללה, בדרום לבנון, אחרי ארבעה ימים שממש הם עברו דרך כל המתאמים שיכולים להיות כאן באזור הכרמל, דימו ממש אחד לאחד את שטח דרום לבנון, כאשר הם מבחינים בחיזבאללה, הם מתחילה פעילות של אשת של מרגמות, אפשר לראות את הפגיעה מאוד מדויקת, מיד לאחר מכן מצטרפים כוחות תוספים ויורים מקלעים, אנשי ההנדסה מתחילים לפרוס את היכולות שלהם, ואז באים אנשי השריון ומפגיזים באש כבדה של טנקים. האוזניים קצת נחשות, אבל בהחלט תמיד שנערך שבוע ימים, כאשר כל מי שנמצא בתרגיל הזה, למעשה מתרגל, לומד, וישנה בקרה. הסיפור של רב תמוני הוא משמעותי, שכן יחידה שלא תעבור את המבחן הזה, לא תיכנס לדרום לבנון בעת לחימה. ולכן, יאמנו עד בסוף השנה האזרחית את כל היחידות בצהל. עד עכשיו אפשר לומר שהערב הזה מסתיים את הבקרה על 90% מהיחידות. כולם עברו את הרף המינימלי. ישנם כאלה שהתקיינו, יש כאלה שפחות, אבל בהחלט פעילות מאוד מוצלחת. זה לא הייתה מעבר. ואם אנחנו עוברים בחודש הבא ל-14 שנים לפתיחת מלחמת לבנון השנייה, הרי צהל היום נמצא במקום אחר. קובי פינקלר, תודה רבה על התמונות והקולות שהבאת איתך מאליקים. תודה. תודה, ערב טוב. ושלום לג'וש אהרונסון, ברוך הבא. עיתונאי, פעיל פוליטי למען אנשים עם מוגבלות. בעצמך על הרצף האוטיסטי, זה דבר שאתה שם על השולחן ואין לך בעיה, וזה חשוב. ואתמול התקיים, ואתה השתתפת באירוע מאוד חשוב ומרגש בבית הנשיא, שבו בעצם הקימו ועדה בין-משרדית כדי לראות איך גורמי האכיפה מתמודדים עם בעלי מוגבלויות, וזאת בעקבות האירוע שהיה שבת שעברה, עם יד על החלק, ההרג או הרצח, זה עדיין תחת פירת מקש. בחור על הרצף האוטיסטי שהלך, פחד, והוא
לא חזר הביתה. מה זה עשה לך באופן אישי? זה מאוד קשה. בתור בן אדם שעל הרצף האוטיסטי בעצמי, כאילו, אני יודע מה זה הגושות מוזרים מול אנשים שאני לא מכה, ומול אנשי ביטחון שאין לנו טרק רקורד טוב איתם, שהם לא מבינים, ואני לא אומר רק כוחות ביטחון, אני חושב גם הסיבור הישראלי יש פחות מודעות על איך להתנהג ועל איך צריך להיות עם אנשים עם מגבלות. כי לפעמים, אתה יודע, אני שמעתי פעם אחות של, של ילד אוטיסט שאמרה, ילד שהוא על הרצף של האוטיזם, היא אמרה, היה עדיף לי שהוא ייראה כמו תסמונת דאון כדי שכולם ידעו. כי ככה אף אחד לא יודע וכל הזמן אני צריכה להסביר. זה אמת. הרבה כאילו אומרים אותו דבר, אבל זה לא רק מדובר על אוטיזם בבעיה הזאת. הבעיה הזאת קיימת בכל המגבלות. או בכל המגזרים, או בכל קשת הפוליטית. נכון, אנחנו זוכרים, היה גם מקרה שלא דובר כמעט בכלל על ירי באדם בראש העין. גם הוא היה בעל מוגבלות ו... ועל הבחורה בכניסה לתל השומש, עם הסכין שלא היה, אבל היא אותה בחורה מוגבלת שכלית, ורואים את זה בבירור. אז הבעיה הוא שבעצם יש בעיה יותר קשה. הרבה מהמקרים האלה שמו מהסעד, צועקו למשטרה, הנה, הוא בן אדם לא נורמלי, הוא בן אדם... תתייחסו אליו אחרת. תתייחסו. אני בעצמי היה בעיות שהייתי כעיתונאי מסקר הפגנה, ואני מגיע ואני אומר לשוטר, אני מסכה. והוא דוחף אותי ואומר, תראה לי תעודה. וכאילו, אני, הידיים שלי רועדות. כאילו, ואני בא, מנסה, אני מציא את הענק, מציג לו את התעודה, והוא אומר, תוציא את התעודה מהפלסטיק. וזה קשה לי, לא מצליח. וכאילו, הוא מתעצבן. וזה לחץ, ואני מבין גם את הסד שלהם, זה לחץ של הרגע האחרון. אבל כאילו, זה צריך להיות שום סיכוי להבין מה בעצם אנחנו עוברים, להבין מה שקורה. כן. אז הוועדה הזאת, שכמו שאמרנו, היא ועדה בין-משרדית, אמורה בעצם לסייע לכוחות הביטחון, לכוחות האכיפה, כדי לזהות, כדי לדעת איך להתמודד, כדי לדעת באמת איך לעשות אכיפה אל מול אנשים עם מוגבלויות, נכון? הוועדה הזאת שיוזמה מברכת של שיתוף פעולה של הנציב של לשוויון אנשים עם זכויות אברי מיטרם, שפנה ליועצת משפטית של הנשיא וגורמים ברווחה, והקימו את הוועדה הזאת, שבעצם הסוג שלה כמו בכדי ללמוד מהמקרים הקודמים, כן. וגם ללמד להמשך. ג'וש אהרונסון, באמת אתה השראה, תודה רבה לך שהגעת לפה, ותודה על כל הפעילות שלך למען האנשים עם בעלי מוגבלות. תודה רבה. תודה לך. זהו, סיימנו את השעה הזו, אני מאחלת לכם ערב טוב, להתראות.